תתייחסו אליי. אז חודש טוב. אנחנו בראש חודש אדר ומתקרבים לפורים, ונשתדל גם בשיעור שלנו לנגוע ככה בשתי נקודות בקצרה ששייכות לחג הפורים ומקרינות גם עלינו ביום יום. הגמרא במסכת מגילה היא מביאה הלכה, והרב סולובייצ'יק כשהוא מדבר על ההלכה הזאת ועל הגמרא הזאת בדף ד', אז הוא מוציא מן העיקרון יסודי לכל המהות של חג הפורים. ואני רוצה מהעיקרון שהוא מביא לקחת איזושהי נקודה אחת. הגמרא אומרת ככה, אמר רבי יהושע בן לוי, חייב אדם לקרוא את המגילה ביום, חייב לקרוא את המגילה בלילה ולשנותה ביום. כלומר צריך לקרוא את המגילה פעמיים, פעם בלילה, פעם ביום, ויש לו פסוק שמנו לומד את זה, שנאמר, אלוהי אקרא יומם ולא תענה, ולילה ולא דומיה לי. אז אני קורא ביום וגם בלילה, פעמיים. בהמשך הגמרא, הגמרא מביאה דבר נוסף, אמר רבי חלבו אמרו לבירה, חייב אדם לקרוא את המגילה בלילה ולשנותה ביום, אותו דין, אבל המקור הוא מקור אחר, שנאמר גם פסוק בתהילים, למען יזמרך כבוד ולא ידום, אדוני אלוהי לעולם הולך. אומר הרב סולובייצ'יק, יש פה שני פסוקים. הפסוק הראשון, אלוהי אקרא יומם ולא תענה ולילה ולא דומיה לי, הוא פסוק שללא ספק מתאר אדם סובל, מתאר אדם מתחנן, מתאר אדם מבקש. פורים במהותו, ללא ספק הוא יום שכזה. עם ישראל עמדו בסכנת חיים, עמדו בגזרת כליה, זה אפילו יותר גרוע מאוקראינים, לא היה להם לאן לברוח כי כל העולם עמד לחיות אותם, והפחד הוא נורא והסבל הוא גדול, והם ניצלו. אז פורים זה יום של תחנון, יום של בקשה, יום של קיבלו תפילות, אז ממילא צריך להתפלל, צריך לבקש, צריך להתחנן. זה אלוהי יקרא יומם לא תענה ולילה לא דומיה. אבל רבי חלבו אומר דבר אחר, הוא מביא פסוק אחר, למען יזמרך כבוד ולא ידום, אדוני אלוהי לעולם הולך. כלומר, פורים הוא זמן של הודעה. בפורים היו ניסים גדולים, ויש הודעה גדולה, שבח גדול. אז ממילא פורים זה זמן שצריך להודות על הנס. אז מה זה פורים? כמובן זה שניהם. אבל הרב סולובייצ'יק פה נכנס קצת יותר לעומק, והוא מסביר פה עיקרון. אלוהי אקרא יומם ולא תענה, ולילה ולא דומיה לי, פורים הוא זמן של בקשה, של תחינה. אבל מה קורה אם אני לא אוקראיני? אני חי את חיי והכל בסדר. אז על מה יש לי לבקש? והרב סולובייצ'יק שזה קו נמצא אצלו הרבה, בא ואומר, זה בדיוק הדבר שהמגילה מגלה, שהגמרא מגלה, שאין דבר כזה ודאיות בחיים. הכל רעוע. בכל רגע נתון, הכל יכול להשתנות. אתה יכול יום אחד להיות אזרח בארץ מאושרת, ודקה אחרי זה נמצא את עצמך באמצע שדה קרב. אתה יכול להיות אדם שנמצא בביטחון סוציאלי, כלכלי, ולפתע הקורונה תשבש את חייך. אדם בריא יכול למצוא את עצמו חלילה חולה. שום דבר לא בטוח, אתה לא יכול לדעת שום כלום. אדם משוכנע שאם הוא רק ימצא את בת הזוג שלו, הכל יהיה מושלם. טוב, אז אחרי זה הוא מבין שבעצם אם רק יוולדו לו ילדים, הכל יהיה מושלם. ואז טוב, אם הילדים יגדלו, אם יתחתנו, אם יהיו להם ילדים, זה לא נגמר. כל רגע יש הפתעות, כל רגע יכול לבוא משהו אחר, ולכן בעצם אנחנו כל הזמן במצב של תחנון, של בקשה. אקרא יומם ולילה ולא דומיה לי. כל הזמן יש לנו מה לבקש וממי לבקש. זו הסתכלות אחת על פורים ועל החיים בעצם. הסתכלות השנייה אומרת, נכון, אבל יש לנו גם ידיעה ברורה שהקדוש ברוך הוא נמצא, שהצרה באה ממנו והיא מושגחת, ממילא גם הפדות והישועה, ולכן יזמרך כבוד ולא ידום, אדוני אלוהי לעולם עודך. אני תמיד עודה לך, כי אני כבר בטוח שתמיד הדברים יסתדרו ויבואו על תיקונם. כלומר, פורים הוא זמן שאומר לנו, יש בעיות בעולם, יש קשיים בעולם, צריך לבקש עליהם, צריך להתכונן אליהם, רוחנית וגשמית. אבל פורים הוא גם זמן שמבשר שיש גם מי שגואל ומי שמושיע ומי שעזר. שיעור שאני מקווה שאתם לא זוכרים, לפני כמה שנים, דיברנו על זוגיות בשעת משבר. זה היה בנתיב האבות. ומה שניסיתי לחדד שם, זה שבתחושה שלי, כשיש זוגיות אז אין באמת משבר.
כלומר, כשיש לי לצידי את בן או בת הזוג שלי, אז אני יכול לצלוח כל דבר. לא כי פתאום המינוס בבנק ייעלם, או כי כל המחלות יתעדו. אבל כשיש לי שותף אמיתי, שהוא תמיד איתי, בכל תנאי, בכל מצב, הוא לא עוזב אותי, הוא חווה איתי את הדברים, הוא אכפתי, אנחנו יחד, אז הדברים נעשים, אולי הם נשארים קשים, אבל הם כבר לא משבר. אין פה כבר משבר. משבר זה אומר, אני קורס. אין לי שום דבר יציב. אין לי משהו שעמיד אותי על הרגליים. ובזוגיות בריאה, בזוגיות חזקה, בעצם אין מציאות כזאת. אין מציאות של משבר. יש קושי, בהחלט יכול להיות קושי. בחיים של אנשים יש קושי. אבל אין משבר. ברמה היותר גבוהה, זה מדבר על הקשר בינינו לבין הקדוש ברוך. כל עוד אני קשור לבורא עולם, יכול להיות שאני מתנהל מתוך קושי, אבל אף פעם לא מתוך משבר. אף פעם אני לא מרגיש שהקרקע נשמטת מתחת לרגליי. יש עליות מתונות ויש עליות קשות, אבל הקרקע היא יציבה. אני נמצא פה במקום בטוח ומוגן. ואני אפילו יודע שבקצה העלייה אז מחכה לי איזה נוף יפיפה או מקום נפלא. אני לא סתם עולה, יש פה עוד דבר. זה נכון לגבי הקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא, כמו הרבה דברים, הוא בונה פה קשרים בתוך העולם הזה שמסמלים את הקשרים הרוחניים. והקשר בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל, זה כנסת קשר שמסומל בקשר הזוגי, במציאות הזוגית. במציאות הזוגית, הידיעה שיכולים לקרוא משברים, יכולים לקרוא קשיים, יכולים לבוא קשיים. אבל אני תמיד בסוף, השם לא קי לעולם עודקה, אני תמיד במצב של איזה מרחה חבוד ולא ידום, כי אני יודע שאני גם מתגבר על הקשיים האלה, שאני יכול לצלוח את זה ביחד. במציאות בריאה של שותפות, אז באמת הדבר הזה הוא מאוד חד ומאוד ברור. טוב, זה דבר אחד שרציתי להעיר הערב. מי שמתבונן במסכת מגילה, רואה שהגמרא מעריכה מאוד בתיאור הטעות של אחשוורוש. כן, אחשוורוש כתוב שעשה משתה, כשבת אמר לאחשוורוש, על כיסא מלכותו, אז הוא עשה משתה, לכאורה זה נשמע כשהוא התמנה למלך, אבל כתוב בפירוש בשנת 3 למלכו. אז זה לא קרה מיד. והגמרא מסבירה את הפער הזה, בזה שאחשוורוש מנה את 70 השנה שירמיה אמר שיחרב בית שאחרי חורבן בית המקדש יחזרו עם ישראל לארץ ישראל, אחרי הגלות, וכשעברו 70 השנים וזה לא קרה, אז הוא עשה משתה. אני רוצה רגע להרחיב טיפה את הנקודה הזאת, מכיוון שצריך לראות קצת את הרקע, בשביל להבין יותר טוב את דברי חז"ל. כל המלכים באותו זמן, ויש לנו כמה ראיות מהתנ"ך ומחז"ל, ייחוד מחז"ל, שגם אחשוורוש נמצא בתוך הקונצנזוס הזה, הם אנשים מאמינים. הם מאמינים בכוח הרוחני, והם כולם מאמינים ומכירים את אלוקי ישראל. אבל כמו הרבה תופעות פגניות, אליליות קדומות, האוכלוסייה, בטח בזמנים שאנשים היו חקלאים ומחוברים לקרקע שלהם, אז אנשים האמינו שאלוה מחובר למקום. ומי שקורא ספר עזרא ונחמיה, רואה שכן כל הזמן מדבר על זה, שאלוה ישראל נמצא בארץ ישראל. אז מי שרוצה להיות לארץ ישראל, כדאי שיסתדר עם אלוה ישראל. אבל מי שנמצא במקומות אחרים, זה כבר לא כל כך, או שהוא לא רלוונטי שם, או שאין לו בכלל שליטה, או שיש לו שליטה חלשה. אחשוורוש מאמין בדברי ירמיה. הוא יודע שירמיה ניבא, שעל פי הקדוש ברוך הוא, עוד 70 שנה, עם ישראל חוזרים לארץ ישראל. אחשוורוש יודע עוד משהו, שכל עוד זה תלוי בו, הוא לא מתכוון שעם ישראל יחזור לארץ ישראל. עד כדי כך, שאחשוורוש אומר לאסתר, עד חצי המלכות ותעש, חז"ל אומרים עד חצי המלכות, עד דבר העומד ביני ובין המלכות, וזה בניין בית המקדש. למה בניין בית המקדש זה דבר שעומד בין אחשוורוש לבין המלכות? אלא אחשוורוש מבין שהוא לא מתכוון לתת לעם ישראל לחזור לארץ ישראל. אז אם בכל זאת הם יצליחו לחזור, סימן שהוא כבר לא יהיה מלך. סימן שיהיה פה איזה מרד, או אויב חיצוני, או משהו, אבל כל עוד הוא שולט, הוא לא מתכוון שזה יקרה. ולכן אחשוורוש מנקר כל הזמן בראש הידיעה שבשנה ה-70 הוא כבר לא ישרוד. והוא עושה המון מאמצים שזה לא יקרה.
איזה מאמצים? כנראה מאמצים אליליים, הוא מקריב קורבנות, הוא מציב פסלים, הוא עושה כל מיני דברים, והנה זה הצליח לו. הגיע השנה ה-70, ועם ישראל לא חוזרים לארץ ישראל. חז"ל מסבירים שהייתה לו טעות בספירה, אבל מבחינתו זה הצליח. ומכיוון שהוא הצליח, אז בעצם בראייה האלילית הנמוכה שלו, הוא הכניע את אלוהי ישראל. הוא ניצח את אלוהי ישראל. כשהחשברוש מזמין את עם ישראל לסעודה, למשתה, והם משתתפים בסעודה, חז"ל אומרים שעל זה נגזרה למיטה. שנהנו מסעודתו של אותו רשע. אז עכשיו אפשר להבין על מה מדובר. אבל זה לא כי אכלו כשר או לא כשר, או כי התקרבו קצת לגויים. זה לצערנו קרה הרבה בהיסטוריה. אלא כי הם בעצם השתתפו בסעודה שמכריזה, ניצחנו את אלוהי ישראל, הוא כבר לא רלוונטי. זה כבר לא קיים. ומי שמצליח ליהנות מהסעודה הזאת, הכינוח עובר לו בגרון, כשהוא רואה את החשברוש, נכנס עם ציץ הקודש, שכתוב על קודש להשם, על המצח הטמא והמגעיל שלו, והוא עדיין יכול לשבת ולצחוק וליהנות, אז כנראה הוא באמת חייב מיטה. הוא מנותק. בא הרב קוק ושואל, איך זה קרה? איך זה קרה שעם ישראל באמת התנתקו? והוא נותן הסבר מדהים. אתם ודאי מכירים את שיטת הרמב"ן ורש"י, שהמצוות ניתנו להתקיים בארץ ישראל. אבל בחוץ לארץ בעצם לא צריך קיים מצוות. כל מה שאנחנו מקיימים מצוות בחוץ לארץ זה מדרבנן. זה בעצם לא מדאורייתא. מהתורה לא צריך קיים מצוות בחוץ לארץ. חכמים רק תקנו. אז אומנם אנחנו לא פוסקים כמו רש"י והרמב"ן, פוסקים שהמצוות הן מדאורייתא גם בחוץ לארץ, אבל כל הראשונים מסכימים לעיקרון, שוודאי שעיקר המצוות נצטוו להיות בארץ ישראל. קיום התורה, המקום הטבעי שלה והראוי שלה זה ארץ ישראל. וכאן יש דבר מאוד מאוד חשוב. מהיכן יונקות התורה והמצוות את קדושתן? בעצם ארץ ישראל. אפילו כשעוד לא היינו בארץ ישראל, אבל עצם הידיעה שנגיע לארץ ישראל, אפשרה לתורה ולמצוות לינוק קדושה מארץ ישראל. וכשבית המקדש נחרב, ועוזבים את ארץ ישראל, ומתקיים בנו דברי חז"ל שקדושה ראשונה קידשה לשעתה ולא קידשה לעתיד לבוא, אז בטלה קדושת ארץ ישראל. אז מאיפה ינקו התורה ומצוות קדושה? התשובה היא שהם יונקים מהידיעה שאנחנו אמורים לחזור. כי עוד 70 שנה, עוד 65 שנה, עוד 60 שנה, עוד מעט חוזרים לארץ ישראל. אז יש בתוכיות הארץ, בפנימיות הארץ, עדיין קדושה. הרי היה שאמורים לחזור אלינו. ומזה כבר אפשר לנעק. אבל כשעוברים 70 שנה, ועם ישראל לא חוזרים לארץ ישראל, אז אין למצוות מאיפה לנעק. אז מבינים עם ישראל שהתבטלו המצוות והתבטלה התורה. כבר זה לא עם נבחר, ואין לו מצוות, ואין לו חיובים, ואין לו כלום, והכל הסתיים. ואפשר להיות ככל העמים בית ישראל. די, נגמר, הכל נגמר. איפה הם טעו? זה מדהים, הרב קוק אומר שלא טעו, הם צדקו. רק שכחו דבר אחד, שיש עוד קדושה. עוד יותר עמוקה, שהקדושה הזאת היא לא בטלה על העולם, וזה קדושת בית המקדש. וברגע שנחסמה האפשרות לינוק קודש מארץ ישראל, כי כאילו קדושת ארץ ישראל בטלה, מתעוררת קדושת המקדש, והיא מקדשת את תורה ומצוות. אז לפי זה תבינו מה קורה. יש מצוות דאורייתא, יש מצוות חשובות, יש חגים דאורייתא, שהם יונקים את קדושתם מארץ ישראל. בא חג הפורים שהוא רק מדרבנן, והוא יונק קדושה מקדושת המקדש, במדרגה עוד יותר גבוהה. ולכן חז"ל אומרים שיום הכיפורים כפורים, כי מה קרה ביום כיפור? כל עבודת יום כיפור מתרכזת סביב בית המקדש, עבודת הכהן הגדול בית המקדש. וברגע שאנחנו בפורים, והכל הכל סובב סביב המקדש, אז כיפורים כפורים, כמו קדושת פורים יונקת מהמקדש. למעלה מאוד גבוהה. יש פה עיקרון שצריך לזכור אותו הרבה. כשדברים מתנהלים בצורה רגילה וטבעית ונורמלית, אז יש גם קדושה טבעית ונורמלית. אבל לפעמים דברים נתקעים, ואי אפשר לחיות במישור הרגיל, ואז נפתח איזה צוהר מיוחד לקבל כוחות ממקום יותר גבוה. אם כל הזמן מתנהלים עם קדושת ארץ ישראל, בזמני חירום נפתחים המחסנים ומקבלים קדושה מקדושת המקדש. ואכן דווקא בזמנים שבהם יש תחושה שאנחנו רחוקים, שנדחינו מקדושת ארץ ישראל,
לפתע אנחנו מחוברים לקודש במקום הרבה הרבה יותר פנימי והרבה יותר גבוה. לפעמים בזוגיות יש תחושה שהעסק מתפרק. טוב, מתפרק זה מילה גדולה. אבל מתוך 365 ימים, יום אחד לא תפקד כיום זוגי מוצלח. אם מתעקשים שגם היום הזה יהיה בזוגיות בריאה, אז צריכים לגלות מחסנים של עין טובה ושל עומק של אהבה שהם לא מהשגרה שלה. כי השגרה נרסה. כי השגרה הייתה קטסטרופה. כי התכסחנו בשגרה. אז עכשיו אני צריך להסתכל ולראות את בן או בת הזוג שלי בעין עוד יותר עמוקה, עוד יותר מפרגנת. להסתכל על התכונות יותר עמוק, על עומק הקשר שלנו בצורה יותר עמוקה, כי הקשר השטחי יתפרק, כי הצדדים החיצוניים נפלו. אני צריך לגלות רבדים יותר עמוקים בקשר, והם שם, הם נמצאים. צריך לחשוף אותם, להעצים אותם, לגדל אותם. ואף אחד לא מייחל לעצמו דברים כאלה, אבל כשהם באים והם קוראים, אני צריך לדעת שזה לא הזדמנות לחובה לגלות את עומק הקשר ואת הגדלות של הקשר, דווקא ברגעי קושי. אולי לפי להשתמש במילה שלא הסכמתי להשתמש קודם, דווקא ברגעי משבר. כי משבר הוא גם כמו יושבת על המשבר, זה גם אפשרות ללידה. יכול משהו חדש לצמוח פה, משהו שלא היה קודם, שמצליח להתגלות ולהופיע. ופורים מלמד אותנו גם את זה, שבזמנים של ריחוק, כשעם ישראל חוטא ונופל, ויש הסתרת פנים נוראה, זו בדיוק ההזדמנות להעמיק, להעלות קומה, לגלות את הדברים היותר אמיתיים ויותר פנימיים, ואיתם ללכת ולצמוח עליו. אז שנזכה, בעזרת השם כולנו יחד, בעזרת השם.